חז"ל אומרים שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. מה זאת אומרת? תיקח אדם עצוב, בסדר? דיכאוני. הכתפיים שלו שמוטות או ככה זקופות? שמוטות. העיניים מביטות למטה או רע? הוא מקרין או דואך? כולנו נבין שלצורך העניין הגוף שלו יפעל ביותר. אתה רואה אותו מסכן, שפוף כזה רזה. מרחם לעצמו, נקרא לזה כמו ילד קטן. לכל אחד יש לו תקופות כאלה. ילד קטן, מרגיש מסכן, חסר אונים, מה אני הייתי, איך אני אצא מהבוץ? ולאט לאט אתה... לעומת זאת ככה אדם שמצליח, אדם ביטחון עצמי, ישר אתה מבין, כתפיים רחבות, חיוך על הפנים, אור בעיניים, יפה. זאת אומרת, שהעבודה היא הולכת מבפנים החוצה, אבל היהדות אומרת, לשנות את הפנים מאוד קשה. תשנה קומות החיצוניות. קח בני מתנה, תתחיל לחייך. שימו לב טוב. קשה לך? תחייך. תחייך. אתה תראה אוטומטית. אתה מרגיש טוב יותר. אין, זה מציאות. איך שאתה מחייך, ישר הגוף משחרר אנדרופינים, ישר הגוף, לא משנה מה. כיוון שגם כשאתה שמח החוצה, אתה מחייך, וחיוך זה דבר אוניברסלי. כל העולם כולו מביע שמחה לידי חיוך. תינוק. זה הרי מדהים, מי שמכיר תינוקות. אתה מחייך אליו, מחייך לחזרה, כאילו... מה הוא מבין? זה תינוקות מאוד, הם מחייכים חיוך מיוחד למי שמחייך אליהם. זה לא סתם חיוך. חיוך זה דבר עוצמתי, שלא טוב לך, תפעיל את החיצוניות. תשחרר קצת הגוף, לך תעשה קצת הליכה, תעשה... צא, צא, צא. אם תשכב במיטה, אני מזכה, אני אפס. עד כדי כך שראיתי, לצורך העניין, יש ספר של אחד מ... הוא תלמיד של הרמח"ל, אחד מגדולי המקובלים בדורות, קוראים לו הרב ואלי. זיכרונו לברכה, הוא כותב בספר שלו, נכון שחשוב לאכול בריא וכן הלאה, אבל הוא אומר, איך יכול להיות שאתה רואה לפעמים אנשים שמנים, כאילו לא אוכלים כביכול על פי הסטנדרטים הרגילים, אבל הם בריאים כמו שור! לעומת זאת, אנשים כאלה שהכל אצלם רגעתית, בוני אורגני, הם כאילו מסכנים, תראו לגב מתים. מה קרה? למה? הוא אומר... כי בינינו כביכול, לא שאני לא אומר, אני לא אכבר לאכול עכשיו. הוא אומר, לפי מה השמן? זה אוכל כולסטרול ואוכל בשר שמן. אבל מה זה טוב לו עם עצמו? כאילו, הכי נכון, אני אוכל שלך, בעיה עם זה. אוכל, שמח, מאושר, אז הוא בריא, אתה מבין? אז הוא גם בריא במחה רוחני. לעומת זאת, כי אם אני אשר אוכל את המאכלים הכי טובים, אבל אני אכנס לדיכאון, ואני מסכן כזה, זה לא יעבוד. לכן לא שאני מתיר לך לאכול מה שאתה רוצה. רק אני אומר, תפעיל את החיצוניות קודם כל. אתה נמצא במצב לא טוב, קצת דיכאון. חייך, קודם כל, תשימו לב, תחייך, אתה יכול לזמזם לך איזה שיר חמוד כזה, תעודד את עצמך, יהיה בסדר, תפעיל, כי אם אתה תשקע, אז גם הגוף שוקע אחרי זה, והנשמה הולכת אחרי זה. הרמב״ם קורא לזה נפש בריאה בגוף בריא, וההפך, גוף בריא אז הנפש בריאה. כשהגוף חולה, הכל זה קשה יותר. זה נקודה אחת. נקודה נוספת שחשוב לי מאוד להדגיש אותה, המושג של זמן נותן לנו קצת קנה מידה לנכון ולא נכון. או יותר נכון, טוב ולא טוב. כיצד אני יודע אם הדבר טוב או לא טוב? אני שותה משקה, זה טוב או לא טוב? לא יכול לדעת. אני יכול להגיד שזה טעים או לא טעים. טוב או לא טוב, יכול להימדד, שימו לב טוב, רק אחרי פרק זמן. מה זאת אומרת? אדם מאוד סמן, יכול לתת לו לשתות כרגע משקה, הוא יגיד לי זה טעים. הוא יגיד לי זה טוב, הנה, אני...